תחמול על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אלה קרן עובדך ונגידי ומהשממה מעיה נובע חסד ומזל מעיה נובע חסד ומזל חסד ומזל. פלא גדול. איזה זכות. אני לא באמת יודע מה אני עושה. הבאתי אותו ככה. לא יודע מה זה אומר. ערב טוב, חברים וחברות. זה זכות להיפגש ככה. בתפארת שבמלכות, חמישה ימים לפני שבועות, לפני כניסת החג. פלא גדול. שבע ברכות של ניסי וטל. אז אנחנו עכשיו ננשום קצת. סליחה. עדיף להוריד את זה למטה? הרמקול. לא, על הרמקול, נכון. תענוג. תענוג. מה? הבעיה זה שזה יכול לקחת, אולי כדאי לבדוק את זה פעם, לא? אתה רוצה ללכת ככה? אתה מרגיש ש... רוצה לנסות? בוא נה. כן? צריך לבדוק את הגיין, אבל שלא יהיה... שהוא לא, שאין פיק. סבבה, סבבה. טוב, בינתיים אביגדור יבדוק את הגיין, שאין פיק. שוב, האמת שאני באתי להציע את זה. אנחנו בינתיים אפשר להעביר את זה לצד השני את הזה, עוד שקע אפשר להוציא את זה מהשקע הזה אז לחבר אותו לפה אם את רוצה אז אנחנו קצת ננשום ככה. הנה. הנה, עשיתי גם בחינת גיבוי. בסדר? אז אנחנו ככה ננשום. מי שרוצה יכול לעצום עיניים, מי שרוצה יכולה לעצום עיניים. נכניס אוויר דרך האף. נכניס אוויר דרך הנחיריים.
אפשר למלא את חלל הראש באוויר חדש, על מנת לחדש את כל התודעה לקראת שבועות. את כל הפתחים שיוצאים ונכנסים אל הראש, להזרים אליהם חמצן דרך הנחיריים, את החורים של האף, ואת ה... לכוון אישה, אוויר נכנס אל גלגלי העיניים, לחורים שבאוזניים, ואל הלוע של הפה. בבת אחת אני מכניס אוויר, ופשוט מאיר את כל הפתחים באוויר חדש. שדרה בכל נשימה עמוד השדרה מתמלא באוויר מתחילתו ועד סופו, בשאיפה הוא מתמלא ובשאיפה הוא מתרוקן. בכל פעם שעמוד השדרה מתרוקן מאוויר, אז הוא מתמלא בהשתוקקות. קצת את עמוד השדרה בלי אוויר, להרגיש את התשוקה שיש לכל עמוד השדרה לקבל אוויר חדש. ואז להכניס אוויר חדש, בת אחת, לכל עמוד השדרה. להישאר קצת מלאים, כמו הלבנה, כמו הירח. ולאט לאט להוציא את האוויר. להרגיש את עמוד השדרה ריק, משתוקק, זקוק לאוויר. ולמלא אותו באוויר חדש. את האוויר כמו הלבנה במילואה ולהוציא אותו לאט לאט. הרגיש את זרוע ימין ורגל ימין משתוקקות לאוויר, ולהכניס אליהם בת אחת אוויר לכל הצד הימני, לזרוע ימין ולרגל ימין ולפלג הימני של הגוף. כל הפלג הימני של הגוף, הזרוע והרגל והפלג הימני, ואז להכניס לאוויר. להחזיק את האוויר קצת כמו הלבנה במילואה, ולאט לאט להוציא. להרגיש את
הצד השמאלי של הגוף, זרוע שמאל, רגל שמאל והפלג השמאלי של הגוף, שמזקוקים לחמצן ולהעביר להם אוויר, בבת אחת לכולם. להמשיך את הנשימה, אם יש איזה מקום של התנגדות או של כאב, להמשיך אליו את הנשימה. אם יש מישהו שאנחנו רוצים להקדיש לו את השיעור לריפוי, אפשר להקדיש לו עכשיו בנשימה הזאת, או מישהו שאנחנו רוצים להקדיש לו את השיעור לעילוי נשמתו, אפשר להקדיש לו בנשימה הזאת. לפתוח עיניים לאט לאט, מי שרוצה, מי שרוצה. איזה זכות. ערב טוב, חברות וחברים. איזה מתנה גדולה. רציתי להקדיש את הלימוד לחג השבועות, בעצם שמתקרב. חג מתן תורה. יש לנו תפילה גדולה לקבל את התורה, באמת לקבל אותה ככוח מרפא, כוח מרפא. וכתוב בקבלת התורה, במדרש, כתוב שהקדוש ברוך הוא כפה על ישראל הר כגיגית, שזה ביטוי פלא כזה. עקרון גיגית זה נשמע משהו נורא ידידותי, אבל כשזה בגודל של הר הוא עומד לך מעל הראש, אז פחות סימפטי. והיה שם מה שנקרא ממש כפייה מסוימת. פלא גדול. רבי צדוק, הכהן, הוא מדבר על הכפייה הזאת. הוא אומר שהכפייה הזאת היא נמצאת עד היום בעצם בתוך הלב, ואלה בעצם התחושות הפנימיות שלנו שלא מאפשרות לנו לא להיות אנחנו. זה פשוט משהו שהוא אין לי אפשרות אחרת. הוא אומר שכשבן אדם מרגיש שהוא כל כך היה רוצה לא להיות הוא, אבל הוא פשוט כבר לא מצליח יותר לשקר, זה נקרא כפה עליהם הר כגיגית. זאת אומרת, כאילו אין לי ברירה אחרת, אני כבר לא יכול להיות מישהו אחר. פלא גדול. בעצם יש בקשה עמוקה, בקשה גדולה, להצליח לגעת במקום הזה שהוא בעצם להחזיר לחיים שלי את היכולת שלי להנהיג אותם בחזרה, להנהיג את החיים שלי בחזרה. זה בעצם יכולת שהיא נלקחת ממני באופן לא מודע, בכל מיני צורות, והיא חוזרת אליי במתן תורה. כשאני נמצא במתן תורה בהר סיני, אז בעצם יש גם מתן תורה וגם יש קבלת התורה,
אני בעצם מקבל את הכוחות שלי בחזרה, את היכולת שלי בחזרה להיות מנהיג את חיי. אני בעצם מגיע למקום ללא מוצא שלא מאפשר לי אלא להיות. זה פלא גדול. בעצם יש לנו עניין לתרגל את מתן תורה, זה החג היחיד בתורה שאין לו תאריך. אין לו תאריך, אין תאריך לחג שבועות. הוא תלוי בספירה. ביום החמישים, אז בעצם הגיע חג שבועות. אבל אין לו תאריך שהוא תלוי בו. וזה בגלל שהחג הזה הוא תלוי. מתן תורה זה בעצם חג שהוא נורא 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 תלוי בעבודה הפנימית שלי, ברגע שאני כבר הגעתי לאיזשהו מקום בחיים שלי, שבו אני בעצם עברתי איזה תהליך, שעכשיו אני פשוט ניגש, אני ניגש לקרובים שלי, קרובים יותר, קרובים פחות, אנשים שאני בעצם מזהה שהכוחות שלי היו אצלהם, המפתחות לאישיות שלי היו אצלהם, ואני ניגש ואני אומר, אפשר לקבל את המפתחות שלי בחזרה? והם מסתכלים במבט תמים, על מה אתה מדבר? אתה יודע בדיוק על מה אני מדבר, על המפתחות שלי. של מה? אין לך אותו אפילו. של האישיות שלי. מפתחות של האישיות שלי. אני רוצה את הכוחות שלי בחזרה, והם נמצאים אצלך. אני בעצם מזהה שהכוחות שלי התפזרו בכל מיני שלבים בחיים שלי, אצל כל מיני אנשים. חלקם אנשים יותר קרובים, חלקם אנשים פחות קרובים, אבל בעצם נוצר איזה מין פיקדון כזה שהפקדתי את הכוחות שלי בכל מיני מקומות מפוזרים, ואני מוצא את עצמי בעצם בלי מספיק כוחות להיות חי. אני אוסף את הכוחות שלי בחזרה. בזוהר הוא מביא בכמה וכמה מקומות שאיבוד הכוחות הוא תלוי ברגע שהפרידו בין הקול והדיבור. פלא גדול. זאת אומרת, הקול והדיבור הם כל כך קשורים אחד בתוך השני, ולפעמים פתאום יש משהו שיכול לגרום להם להיפרד. הקול זה בעצם הקול הפנימי שבתוכי. היכולת שלי בעצם להגיד משהו, הרבה מעבר למילים שאני אומר, יש את הקול שיוצא מהגרון שלי, את הקול שיוצא מהריאות שלי, את הקול שיוצא מחמשת מוצאות הפה. בעצם הקול שיוצא משם הוא מגלה את האישיות שלי. המילים שאני אומר הרבה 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 פחות מבטאות את האישיות שלי מאשר הקול שיוצא מתוכי. אתה יכול לשים לב איזה קול יוצא לך מול איזה אנשים. פתאום אתה רואה בדקויות, כשאתה קשוב לגוון הקול, אתה רואה שיש אנשים מסוימים שאיתם יותר קשה להיות אמיתי, ואיתם הקול שלי הוא חלש יותר או צרוד יותר, או פשוט קול מזויף, אולי זה אפילו לא הקול שלי. כאילו מישהו קבצ'ץ' אותו, שם אותו באיזה קיבוץ, קיבץ לי את הכל, כדי שהוא יוכל להיכנס לאיזה תא יותר קטן. מעבר למילים שאני אומר, יש את הכל שיוצא מתוכי, והכל הזה הוא בעצם כל שאני צריך להחזיר אותו למקומו. בזוהר מובא שכשהיה את הכאב הזה בין אדם וחווה, אז היה שם את אדם וחווה, ונחש. וברגע שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, אז פתאום נעשה פירוד בין הקול והדיבור. בזוהר הוא אומר שמשם לומדים, כשהנחש נכנס ותחיל לדבר עם חווה, משם לומדים ש
צריך מאוד מאוד להיזהר שאישה לא תתייחד עם איש אחר כשבעלה לא נמצא. סוד הדבר שמרומז שמה זה שבעצם במקום של כאב בין האיש והאישה, שמה נכנס הפירוד, שמה נכנס הפיצוי, הכאב. אדם וחווה היה ביניהם, ככה מובא בזוהר, היה ביניהם איזה משבר אמון מאוד רציני, עוד לפני שהיה את אכילת עץ הדעת טוב ורע. אדם הוסיף מדעתו עוד כמה הלכות, כי הוא לא לגמרי שמח על חווה, משבר אמון. הוסיף להחמרות שהם לא היו בעצם חלק מהציווי האלוקי, ונחש קלט את ההחמרות האלה והוא נכנס בדיוק שם, על נקודת האמון. ברגע שחווה הרגישה שכבר לא מאמינים בה, אז היא כבר הייתה בן אדם לא אמין, כי בן אדם אמין זה בן אדם שמאמינים בו. ואז נוצר הפירוד בין הקול והדיבור. אותו חיבור שיש בין איש ואישה, ששם פתאום יכול להיכנס משהו אחר באמצע, איזה כאב, הוא בעצם הוא אותו כאב של אמון שיכול להיווצר בין הקול והדיבור. בעצם נוצר אמון מאוד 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 עמוק בין הקול שלי לבין הדיבור שלי, בין האישיות שלי שמתבטאת בקול לבין היכולת שלי לבטא את עצמי בצורה ורבלית, מילולית, שמתבטאת בדיבור שלי. כשיש אמון בין הקול והדיבור, אז אני מצליח לדבר את הקול שלי, אני לומד את הקול שלי ואני מצליח לבטא אותו במילים. עד שקורה דבר נפלא, שהקול הוא מנהיג את הדיבור. הקול בעצם מלמד אותי מה להגיד. ולא המילים אומרות, ואז הקול מנסה בעצם להשלים את הפער. וברגע שפתאום נוצר איזו חסימה, חוסר אמון בין הקול שלי לבין הדיבור, זאת אומרת בין האישיות שלי הפנימית, שנקראת קול, משהו פנימי יותר, לבין הדיבור, אז אני בעצם מפסיק להיות בן אדם מאמין. אני מפסיק להאמין בעצמי. אני מפסיק להאמין בעצמי, והאמת שאני גם מפסיק להאמין באנשים אחרים. יש לי כמה וכמה סיבות שבגללם אני מפסיק להוציא את הקול שלי החוצה. אני מסתכל על הבן אדם שלידי ואני אומר, אם אני מכניס את הקול שלי, מגלה את הקול שלי החוצה לבן אדם הזה, הוא יחשוב שאני משוגע. או שהוא יחשוב שאני משוגע, או שהוא יהיה בטוח שאני משוגע. אבל אחד מהם, הוא בטוח יסתכל עליי במין מבט כזה ציני, או מוזר, או אולי עם רחמנות אפילו, כמו שמסתכל על בן אדם שהוא... הוא לא יבין אותי, הוא לא יבין מאיפה אני בעצם מגיע אליו. אין לו מקום לאישיות שלי. אני בעצם מרגיש שאין מקום בעולם לאישיות שלי, ולאט לאט אני מחליט להביא את האישיות שלי בלי האישיות שלי, זאת אומרת בלי לגלות את הקול שלי. מובא פסוק בתהילים, נעלמתי דומיה, נחשתי מטוב וכאבי נעקר. איזה פסוק, פלא, פסוק בתהילים. נעלמתי דומיה. בזוהר הוא מפרש את הפסוק הזה, הוא אומר, ברגע שנוצר פער בין הקול והדיבור, נעלמתי דומיה. אתה כבר אילם. זאת אומרת, לא משנה מה באמת תגיד, אתה לא אומר כלום. כי בעצם המשמעות של המילים שלי הן תלויות במי שאני. בגילוי של בעצם מי שאני מביא לעולם. ברגע שאני מביא דיבורים, אבל הם לא מי שאני, אז נעלמתי דומיה. נעלמתי דומיה, נחשתי מטוב וכאבי נעקר. וכאבי נעקר. הכאב שלי נעקר, כמו דם נעקר ונעשה חלב, עובר התמרה. ברגע שאני לא מצליח בעצם להתחבר לקול הפנימי הזה שנקרא קול, שנקרא אישיות, שנקרא אני,
אז הכאב שלי עובר תהליך של, הוא נעקר, נעקר עם כף, הכוונה שהוא עובר איזו התמרה מסוימת, אני לא ממש מצליח להרגיש אותו יותר, הוא נספג לי בתוך האיברים, ואני כבר לא ממש מבין מה כואב לי ומה לא כואב לי. אם הכאב שלי לפני שהוא נעקר, אז הוא נורא נורא נורא, לפני שהוא אחור, לפני שהוא בעצם מתבלבל, נורא ברור לי איפה כואב לי ואיפה לא כואב לי, זה כשאני מחובר לטוב שלי, אני מחובר לקול שלי. אבל ברגע שאני מפסיק להתחבר לקול שלי, אז פתאום קורה משהו, וכאבי נעקר, פתאום הכאב שלי נהיה אחור, אני לא מצליח להבין מה בדיוק כאב לי. אני יוצא מסיטואציה מסוימת, מפגש מסוים עם חברים, ואני לא מבין מה פגע בי, אבל אני מבין שמשהו פגע בי. אני לא מצליח להבין מה זה היה. משהו כאב לי, ואני לא מצליח להגיד את מה כאב לי. אין לי את החדות הזאת בעצם שהכאב מבקש ממני. בעצם יש בקשה עמוקה לכאב שהוא אומר, תזהה אותי. ככל שהקול שלי הוא הקול שלי, אז אני בעצם מגלה בצורה ברורה גם את הכאב שלי. נעלמתי דומיה. ובא בזוהר, נעלמתי דומיה. בעצם החיבור בין קול ודיבור הוא נקרא דו, כמו דו פרצופין, זכר ונקבה. וכשבעצם נעלמתי דומיה, בעצם הדו שהוא קיבל מיה, מאבא ואימא שנקראים יה, הוא כבר אילם, כבר אין את החיבור הזה. הצד הנשי והצד הזכרי נמצא בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. בכל אחד ואחת מאיתנו יש צד זכרי וצד נשי. וכשאני אומר משהו, בעצם הוא כלול מזכר ונקבה. זה חלק מהיופי של הדיבור שלנו. כשאתה מדבר עם חבר אמיתי, עם בן אדם שיש לך איתו חיבור אמת, אז אני מצליח בעצם להביא דיבור שהוא מחובר מכלל האישיות שלי, מכל האישיות שלי. אבל ברגע שהקול והדיבור הם נפרדים אחד מהשני, אז הקול הולך לכיוון אחד והדיבור הולך לכיוון אחר, ונעלמתי דו מיה. כבר אין את הדו הזה, את הדואליות שיצאה מיה, את החיבור של זכר ונקבה שנקרא דו פרצופין מיה. אני לא מצליח בעצם להעביר את כל האישיות שלי, אני מעביר משהו מאוד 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 חלקי. בעצם יש לנו בקשה עמוקה לשמוע בחזרה את הקול, את הקול. ככל שאני שומע יותר את הקול של הבן אדם, אני מצליח להבין מה הוא אומר באיכות אחרת של אמירה. במעמד הר סיני כתוב, וכל העם רואים את הקולות. איזה פלא גדול זה שפתאום מסתכלים אחד על השני ורואים את הקולות. אחד הפירושים, פירוש נפלא, וכל העם רואים את הקולות, זה את הקולות אחד של השני. איזה פלא גדול זה שפתאום כל העם מצליחים לראות את הקולות ואת הלפידים, איזה עוצמתיים כל אחד. פלא גדול. מה? נכון. אז זה בדיוק זה. למה הם בדיוק רואים את הקולות? כי הם מצליחים פתאום לראות אחד את השני. שמכל אחד ואחד מבני ישראל שהיו על ההר, פתאום ראו את הקולות. עד עכשיו היינו רואים את הדיבור, כי כשאני בעצם מדבר עם בן אדם, ואני לא מכיר אותו טוב, אז אני לא רואה את הקולות, אני רואה את הדיבור שלו. אני בעצם צודקת, אני שומע את הדיבור שלו, שומע את הקול. אבל בעצם כשאני רואה בן אדם, אז מה אני רואה בתוך הבן אדם הזה? האם אני רואה בעצם את מה שהוא אומר, או שאני רואה את מי שהוא אומר, שזה הקול שלו, שזה הרבה מהרבה מהרבה מעבר. פלא גדול. אחד מהתפילות העמוקות שאנחנו מתפעלים, ברוך אתה השם, שומע תפילה. פלא גדול. פירוש התפילה הזאת, הברכה הזאת, ברוך אתה השם שומע תפילה, יש פירוש שאומר, עכשיו אני התפללתי, והקדוש ברוך הוא שמע אותי. זה יפה. אבל יש עוד פירוש, שהוא שומע תפילה. זאת אומרת, אני עושה כל מיני דברים נורא נורא מוזרים. והוא, מה הוא שומע? הוא שומע תפילה. פלא גדול. אני לבשתי צבעוני, והוא שמע את התפילה שלי. הבן אדם הזה רוצה להיות צבעוני. איזה תפילה. לא פתחתי סידור, לא כלום, אבל הוא שומע תפילה. הוא רואה שני אנשים מדברים,
והוא שומע תפילה, הוא רואה בן אדם מתעצבן, והוא שומע את התפילה שלו, תוציא אותי מכלא הבדידות, פלא גדול, פלא גדול. כשאני רואה את הקולות, אני מצליח לשמוע תפילה. כשאני בעצם רוצה לפתח מערכת יחסים עמוקה עם בן אדם שנמצא לידי, אז יש לי בקשה לקבל את התורה שלו. לא רק לקבל את המילים שלו, אלא לקבל את התורה שלו. באמת, עיקר מה שאנחנו מקבלים אחד מהשני, זה את הקולות אחד של השני, ולא את המילים. המילים הם באיזשהו מקום שוליים יחסית לקולות. עד כדי כך. בזוהר הוא מביא שכל יש לו יכולת השקיה, ממש כמו מים. זאת אומרת, בן אדם שאת אוהב ואתה שומע את הקול שלו, הקול הזה משקה אותך, מגדיל אותך, מרפא אותך, מצמיח אותך. בן אדם שמכאיב לך ואתה שומע את הקול שלו, אז הקול שלו מקטין אותך, מצמצם אותך, הורג אותך לאט לאט. הוא יכול להגיד לך את המילים הכי יפות בעולם, אבל ברגע שהקול הוא קול מכאיב, אז הוא אומר, וואו, איך גדלת? למה אתה אומר לי כזה דבר? אמרתי רק איך גדלת. לא, אתה באת, אתה פגעת בי עכשיו. כי יש לנו בעצם איכות מאוד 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 גדולה שנקראת קול. אני יכול לתרגל את הקול הזה וללמוד להכיר אותו יותר בצורה ברורה. הקול הזה, ככל שהוא מטושטש אצלי, הוא מטושטש בגלל שבחרתי בעולם הדיבור. עולם הדיבור הוא אבוד כשאין לו קול. אומר בזוהר, הקול מדבר לדיבור. מדבר זה מנהיג בארמית. הקול מנהיג את הדיבור. כשאין קול שינהיג את הדיבור, אז הדיבור מוצא את עצמו באבדון. אני לא יודע באמת מה להגיד. כשהתרחקתי מהקול שלי, ממה שיש לי להגיד, אז בעצם הדיבור התחיל ללכת על פי הרצונות של הסביבה שנמצאת לידי, או על פי מה שצריך, או על פי מה שאמור להיות. אני בעצם לא מחובר למילים שאמורות להוביל, הקול שלי אמור להוביל אותם. בעצם יש לי עניין לתרגל ולחזור בעצם ליכולת שלי, ליכולת שלי להתחבר בחזרה לקול הפנימי שנמצא בתוכי. כשאני בלי הקול הזה, אז אין בתוכי הנהגה פנימית, אין בתוכי ציר פנימי שינהיג אותי. אני יכול לראות את זה בסיטואציה מסוימת מול אנשים מסוימים, שכשאני נמצא ליד הבן אדם הזה, אז אין לי בהירות של מה אני רוצה מהמפגש הזה. המפגש הזה מטשטש אותי, משאיר אותי מטושטש. יש שם מילים, אבל אני מטושטש. אין הנהגה בתוך החלק הזה. איך אני מתרגל בעצם לחזק את הקול הפנימי הזה? כתוב בזוהר, וקול השופר הולך וחזק מאוד. כתוב בזוהר על הפסוק הזה, קול השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. קול השופר הולך וחזק מאוד. שקול השופר, שופר זה מלשון יופי, הקול של היופי הפנימי שלך הולך וחזק מאוד. זאת אומרת, ככל שאני שמה, אני שם את הדגש שלי בחזרה על הקול הפנימי, אז קול השופר הולך וחזק מאוד. וזה סימן לזה שאתה יותר מחובר לתורה ויותר מחובר לעצמך, שכל השופר הולך וחזק מאוד. זאת אומרת, התהליך זה התחזקות היופי הפנימי שלך. יש לנו תקופות ארוכות בחיים שבהם נראה שאנחנו בעצם לא אקטיביים, לא באיזה עבודה ברורה או לא באיזה עשייה ברורה. שואלים אותנו, מה אתה עושה עכשיו? אני מחזק את הקול הפנימי שלי. תקופה ארוכה. כל השופר הולך וחזק מאוד. אני על זה. זה נראה כמו משהו מופרך, אבל יש תקופות ארוכות בחיים שלנו שאנחנו מזהים מה עשינו באותה תקופה. חיזקנו את הדבר הזה שאתה לא יכול לדבר עליו, אתה מדבר אותו כל הזמן. אבל כל השופר הולך וחזק מאוד.
בשביל להצליח לחזק את כל השופר, את כל היופי של האישיות שלך, את כל היופי של האישיות שלך, הזוהר מביא בעצם עצה בעניין הזה, שנקראת כל דממה דקה. הוא מביא שכל השופר שנקרא הולך וחזק מאוד, הוא גם נקרא במקום אחר כל דממה דקה. למה הוא נקרא כל דממה דקה? הרי זה כל שהוא הולך וחזק, אז איך אתה קורא לו דממה דקה? שאתה צריך בעצם להיות בהדממה של כל הקולות האחרים. צום. כל צום וממון זה אותה גימטריה. כיוון שכדי להגיע לקול שלי, לפעמים אני צריך להיות בצום. לפעמים הצום הזה מגיע גם לממון. זה בעצם יוצא צום, כמו שיש צום מיצים, אז לפעמים יש צום שבעצם בן אדם הוא קולט שהוא באיזושהי השקטה מסוימת של המציאות שסביבו, כדי לחזור למשהו נורא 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 פרימיטיבי, נורא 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 שורשי. אני בעצם מגלה שהשיחות הסלוניות עם האחים שלי הן לא רלוונטיות. אין שם הנהגה. אין שם בעצם את הקול שלי. ואז אני מבין שעכשיו התהליך שמתבקש ממני זה לעבור תהליך מסוים של צום. הפסוקים השלמים שם בתהילים, אני אקריא אותם. כתבתי אותם כדי שאני לא אשכח אותם בעל פה, כי הם קצת מורכבים. הנה. אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני. או דרכי, האמת שאני לא זוכר איך זה מנוקד. סליחה. אמרתי, אשמרה דרכי, דרכי. אשמרה דרכי מחתו בלשוני. אשמרה לפי מחסום. ככה בזוהר אומר על הפסוק הזה, אשמרה לפי מחסום שצריך למשתוקה ולא לדבר תקופה עד שנפתח הקול הזה. פלא גדול. בעצם במצב הטבעי שלי, הקול שלי הוא מתחבר לדיבור והוא מנהיג לו מה להגיד ומה לא להגיד. אבל ברגע שנוצר הפירוד הזה במצבים מסוימים, נוצר חוסר אמון, הפגיעה באמון, ושם בעצם אני לא מצליח לבטא שהדיבור שלי הוא יבטא את הקול שלי, ולכן במקרה כזה אני מרגיש שכל מילה שאני מוציא היא חטא בלשוני. אני פשוט מפספס שם משהו. משהו שם מתפספס. ואז אני נחשף לחוויה הלא פשוטה שנקראת אי נוחות. כשאני צם, פתאום אני לא מדבר את התנועה הפשוטה שיש לי בדיבור עם הבן אדם שלידי, פתאום אני יוצר מציאות של צום, ואני לא מדבר רגע את הדיבור הקבוע שיש לנו. החוויה הזאת היא יוצרת אי נוחות מאוד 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 גדולה. יש לנו תקופות מסוימות שגם מול עבודה או מול דברים כאלה, שהתרגלתי בעצם לעבוד בהמון המון עבודות שהן רחוקות מהקול שלי, רחוקות מהאישיות שלי, אני מגלה שיש לי איזו בקשה פנימית לעבור שם איזה תהליך של ריסט. הפסוק הראשון זה פסוק של ריסט. אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני, אשמרה לפי מחסום. הפסוק השני, נעלמתי דומיה, נחשתי מטוב וכאבי נעקר. פתאום אני מגלה שכשאני פתאום נעלמתי מהדו מיה, מהדואליות שיוצאת מיה הזה, מהרוחניות, יש בתוכי המון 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 עומק שנקרא יה, אבל אני לא מצליח להוציא את הנסיעת הפכים הזאת שנקראת דו, ולכן עכשיו אני נעלמתי דומיה. וכל זה בגלל שהחשיתי מטוב, שלא יכולתי לדעת איך אני כבר מוציא החוצה את הטוב שלי. וכאבי נעקר, איבדתי את הקשר שלי לכאב שלי. אחד מהמתנות שיש לנו זה שיש לנו קשר עם הכאב שלנו. אחד מהסיונים לדעת שאתה מחובר לאישיות של עצמך, זה שאתה מחובר גם לכאבים של עצמך. אחד מהדרכים לדעת שאני לא מחובר לאישיות של עצמי, זה שכאבי נעקר, הוא אחור, אני לא מצליח בעצם להבין מה פגע בי, הכל אחור ומבולבל אצלי, ואני מרגיש שמשהו פגע בי, אני מרוקן או כאוב, אבל אני לא מצליח לכוון ולשים את האצבע על הדבר.
השלב הראשון זה ריסט. אמרתי שמירה הדרכה היא מחתו. אני מרגיש שכל דבר שאני אומר הוא פשוט לא מדויק, ואני בעצם יוצא למסע של ריסט. השלב השני זה שאני חווה את הכאב של הכלום. בכל מיני מצבים מסוימים בחיים שלנו, אנחנו מוצאים את עצמנו חווים כאב של הכלום. אני בעצם מזהה שהייתה לי חרדה מאוד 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 גדולה למלא חלל בדיבור או בעשייה. החרדה הגדולה הזאת בעצם הייתה חרדה מנטישה, אבל מה שקרה זה שקרה פתאום פעולה בדיוק הפוכה. לא רק שלא הרגשתי מחובר עם כל המילים האלה שהוצאתי, הרגשתי עוד יותר נטוש ועוד יותר רחוק ועוד יותר כאוב. ועכשיו שאני מצליח להיות פתאום בשתיקה, אז אני פתאום רואה שאני לא מצליח למצוא, אני רואה כמה הכאב שלי אחור, כמה הוא בעצם מפוזר בכל הגוף שלי וכל הנפש שלי. אני אוסף את הכאב הזה והופך אותו לצלול יותר. הפסוק השלישי שמופיע באותו פרק בתהילים: חם ליבי בקרבי, בהגיגי תבער אש, דיברתי בלשוני. פלא גדול. חם ליבי בקרבי. אני פתאום מבין שכל החמימות של הדיבור שלי היא בעצם קשורה בזה שהדיבור יוצא מהקול. אבל כשאני מדבר מילים בלי הקול שלי, אלה מילים לא חמות. ועכשיו פתאום כשהדברים מתחילים להתחמם, אני עובר תהליך בחזרה פנימי, ואני מתחבר לקול שלי הפנימי בחזרה, אני מרגיש שחם ליבי בקרבי. פלא גדול. פתאום אני מרגיש את החמימות של הכוח הסגולי של האישיות שלי. כל אחד ואחת יש לו כוח סגולי חם. ובעצם האישיות שלנו מתקררת כשהיא בעצם נפרצים בחורים. יש לנו בעצם חורים, שדרכם בעצם בורחת האישיות שלנו לכל מיני מקומות, ואז היא מתקררת. וכשהיא מתקררת, אז היא לא יכולה לפעול את הפעולה שלה, ואני לא יכול לדבר בלשוני. חם ליבי וקרבי. בהגיגי תבער אש. הגיגי זה בעצם הגיון ליבי, הגיון הלב. אני עדיין לא אומר כלום, אבל אני קולט פתאום שהקול שלי הוא כל כך מתחזק, שזה יוצא בעצם בעירה של אש, ואחרי זה דיברתי בלשוני. את כל זה כשאתה מדבר בלשון שלך, אז דברים קורים בעולם. פלא גדול. מספרים על השרף מסטרליסק, רבי אורי מסטרליסק, שהוא סבא של סבא של אשתי היקרה. כן, פלא גדול. כן, קראו לו השרף מסטרליסק, ואמרו עליו שכשהוא היה בעצם מתפלל או מדבר, הייתה יוצאת לו אש מהפה על דרך סטרליסק. כן, זה היה העיר שלו. הוא היה תלמיד בעצם סטרליסק, אני לא יודע איפה זה. כן, איפשהו באירופה. כן, תימני, היה תימני. יווני. כן, מספרים, יש סיפור מופלא על אמא שלו, אמא של רבי אורי מסטרליסק, שבזמן שלה חי המגיד ממזריץ', והיא בעצם הגיעה לגיל גדול והיא לא התחתנה, וזה לא היה דבר מקובל אז, מה שנקרא, לא היה לה גב חברתי לעניין הזה. והיא פשוט החליטה שהיא בעצם המגיד ממזריץ' נסע עם הכרכרה שלו, והיא פשוט עמדה באמצע הכביש ככה עם הידיים שלה פתוחות, וכולם היו בהלם, איזה בן אדם, כמו סרט אימה כזה, מישהו עומד לך כזה. והמגיד ממזריץ' יצא עם הכרכרה שלו, ואנשים, או שאולי אני טועה, והיא שכבה על הכביש, אבל לא משנה, היא עשתה משהו מאוד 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 רציני שם. המגיד ממזריץ' יצא מהכרכרה, אמרה לו, אני לא נוסעת עד שאני קבלת ממך התחייבות. כן, זו הייתה אמא של רבי אורי מסטרליסק, וככה נולד רבי אורי מסטרליסק, התחתנה אחרי זמן קצר ונולד לה היציאה הזאת שנקראת רבי אורי מסטרליסק. אז רבי אורי מסטרליסק, הכוח שהוא מביא איתו, הוא בעצם...
לא, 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 לא מגיד מזריץ', למישהו אחר, כן. כן, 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 כן. אז העוצמה שרבי אורי מסטרליסק הוא מגלה, זה בעצם את העוצמה שנקראת חם ליבי בקרבי. מה קורה בעצם כשאני מצליח לעבוד עם הכאב שלי בחזרה? ולהחזיר את הכאב למדרגת קול. בעצם כשהקול הוא נפרד מהדיבור, אז הקול עצמו הוא נהפך להיות כאב. בעצם עוצמת האישיות שלך היא הופכת להיות הדבר שהכי מכאיב לך בחיים. הכאב שלך האמיתי זה לא החיים, אלא בעצם האישיות שלך שהיא לא מצליחה להיות אישיות מפוענחת. פלא גדול. כתוב בגמרא, דבר אחד לדור ולא שני דברים לדור. דבר זה מנהיג. יש בעצם דבר, מישהו שמנהיג את הדור, יש גם בדירת הלב בתוך הגוף, ויש שם מנהיג אחד בתוך דירת הלב. המנהיג הזה צריך להיות האישיות שלך, האישיות שלך. אני בעצם בוחר בחזרה באישיות שלי שהיא תצליח להוביל את המפגש שלי מול החיים. וכל העם רואים את הקולות. במעמד הר סיני אני לא רק מאפשר לעצמי להיות אני, אני גם מאפשר לבן אדם שלידי להיות הוא. אני פתאום רואה את הקולות, אני לא מפחד מהם כל כך. כי בעצם כשאני לא רואה את הקולות, אני כל כך מפחד מהאישיות של הבן אדם שלידי. כי כשקול של בן אדם יוצא החוצה, זה מצמרר. זה כל כך מצמרר, שזה פשוט מחייב אותך גם להוציא את הקול שלך החוצה. שני אנשים נמצאים במערכת זוגית, לאחד הקול מפותח והשני הקול שלו לא מפותח, מיד יהיה איזה ניסיון להכניע את הקול השני. כדי שלא יהיה מציאות שבעצם הקול הוא מתחיל להוביל את מערכת החיים שלנו. ברגע שהקול שלי מתחיל להוביל את מערכת החיים שלי, אז בעצם החיים שלי הולכים לעבור שינוי מאוד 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 משמעותי. ברגע שהקול שלי הוא מנחה לי וממשיך לי את הנהגת החיים שלי, מה שקורה זה שאני בוחר בחירות לא מתוך העטיפה, אלא מתוך הבחירה. כתוב בגמרא, לא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. אדם, בעצם המידה שלו, זה שהוא לוקח סיר ואז הוא שופך לתוכו מים. אבל הקדוש ברוך הוא שופך מים ואחרי זה מביא את הסיר. ככה כתוב, פלא גדול. שופך את המים ואחרי זה הוא מביא את הסיר. פלא, מדהים. פלא. מה? נתניה. איך? נתניה. נתניה? זה בגמרא. כן, גם בתניה. יפה מאוד. נראה לי שהגמרא לקחה מהתניה. לא, אבל נכון מאוד, יפה. יפה מאוד. אז זה באמת, מה שאתה מביא בעצם, האמירה הזאת, המשל הזה הוא משל עמוק מאוד, בגלל שהוא בעצם אומר, המשל הזה הוא בעצם מביא סוד מאוד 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 גדול. כשאני פועל מכוח הדיבור שלי, אני בעצם כל הזמן מרשת את עצמי מבחינת כלים. אני בעצם, כמאמר השיר, שמתי לי פודרה, צבעתי ריסים וכו' וכו'. אני בעצם מוצא את עצמי כל הזמן מתעסק בכלי של הדבר. יש לי איזו התעוררות קטנה, אז אני אומר, טוב, עכשיו אני אלמד 5 שנים. מיד אני הולך על איזה משהו 5 שנים לימודים. אני מיד נכנס לאיזה כיוון כזה, ואז בעצם אני לא מאפשר שהאור הוא זה שינהיג את הכלי. אלא מה שבעצם קורה, זה שהכלי הוא מנהיג את האור, וכשהכלי מנהיג את האור, זה לא פייר. זה לא קשוב, זה לא שומע תפילה. אבל כשאני מצליח להידבק במידת הקדוש ברוך הוא, בעצם אני עושה את הדבר כביכול הכי לא הגיוני. אני שופך את המים ומצפה לסיר, אבל זה הכי הגיוני שיש. זה בעצם אומר שאני נורא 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 מפתח הקשבה פנימית לאישיות שלי, ואני מבין שאם זה קשור למה שעובר דרכי, הכלי ימצא בוודאי. אין לי בכלל ספק. אין לי בכלל ספק. הדברים יקרו.
אני... כן. דוגמה מעשית, מה זה הכלי ומה זה האור. למשל, אתה מזהה שהכלי שלך, שבעצם האור שלך זה בעצם להביא... דיברנו על זה לפני כמה שיעורים גם כן. האור שלך הוא קשור בריפוי, אתה מזהה שיש לך יכולת להיות מרפא. אז בעצם ליצור את הכלי זה להגיד מיד, טוב, אני הולך ללמוד עבודה סוציאלית, או אני הולך ללמוד פסיכולוגיה, או הוראה, או כלי אחר בעצם שיאפשר לאור הזה להתבטא. אבל אני כל כך מהר בוחר את הכלי, שלא בהכרח הכלי הזה הוא בעצם מבטא את האור. אם אני שוהה בעצם עם האור, ואני אומר בסדר, אני רוצה להיות מרפא, ואין לי עדיין בעצם כלי שבעצם מסביר. מה הכלי שהאור שלי מבקש? לא מה הכלי שאני יודע שצריך כי ככה שמעתי שצריך, אלא מה הכלי שהאור שלי מבקש? בעצם מה הכלי של הריפוי האישי שאני בעצם מבקש להביא? ברגע שאני אשים את הדגש על זה, ייקח לי יותר זמן למצוא איזה כלי, אבל זה יקרה. כשזה יקרה, זה בעצם לא יצמצם את האור. זה פלא גדול. נכון, זה להמציא כלי שהוא תפור לפי הדבר הזה, לפי האור. אותו דבר, מספרים שפעם איש ואישה הם היו, בעצם לפני שהם היו מתחתנים, היו שנה לפני זה מתארסים. הוא היה פוגש אותה, הייתה פוגשת אותו, הוא היה אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדף משה וישראל, עושים לחיים, הוא הולך לבית שלו, של ההורים שלו, היא הולכת לבית של ההורים שלה, אחרי שנה מתחתנים. אומרים, למה ככה קשוח? קידש אותה, אם היא... לא, קידושין זה אירוסין. זה לא חתונה. הוא יתארס איתה, ואחרי שנה הם מתחתנים. ואז בעצם, למה כל כך הרבה זמן? בגלל ששנה היה לוקח לו לבנות את הבית בשבילה. ושנה היה לוקח לה למלא את הבית בכל מיני דברים שמתאימים לבית שהוא בונה. אז אומרים, תקשיבו, נשמות, תתארגנו על עצמכם, לפני זה כאילו. כאילו, אתה ידעת שאתה הולך להתחתן, אז תתארגן, ואז ישר תיכנסו. אבל החתן והקהלה אומרים, תקשיב, אני לא ידעתי איזה אישה אני אפגוש, איך אני יודע איזה בית היא צריכה. אני לא ידעתי איזה איש אני אפגוש, איך אני יודעת איזה סדינים צריך שם, איזה מהלך. זה כאילו, הבאדם הוא צריך סדינים של נמרים כאלה, בצורות של נמרים. זה אתה יכול לדעת רק כשאתה פוגש את הבן אדם. פלא גדול. פלא גדול. האחריות יתר שלנו בעצם שדורשת מאיתנו לשים את הדגש על הכלי, היא לפעמים בעצם הפקרות מהקול הפנימי שלנו. זה מדהים, רישתתי את כל הפינה. הייתי הכי אחראי, הכי סחי בלטה באזור, התארגנתי לגמרי מכל הכיוונים, תפרתי את הכל, הפקרתי את כל האישיות שלי. זה הפקרות נוראית. כי בעצם מה שקרה זה שאין טיפת מקום לאישיות שלי, בבית הזה, או בעבודה הזאת, או בלימודים האלה. אני לא רואה את הקולות. יש לי עניין בעצם לפתח תרגול, לראות את הקולות. לראות את הקולות, את האישיות שלי. כן. יש עוד פסוק בתהילים. כן. אפשר לחבות? דווקא צלצול יפה. לא סליחה, לא יודע. צדיק אתה. בסדר גמור, תודה רבה. כן, סליחה. אז פה זה ממש חיבור ישיר. חיבור ישיר, קולי, בקול שלי אני קורא. יפה. אבל אני יוצרת, אין כלי, אני יוצרת חיבור ישיר. יפה מאוד. יפה מאוד. אלוהים עונה לי, אני מתעוררת, הוא מסמיך אותי לחיים עצמם. מקסים, מקסים, תודה רבה. זה באמת? לחזור על זה ברמקול, יהיה לי קשה, על הפסוק. קולי אל השם אקרא, ויענני מהר קודשו סלע. אני שכבתי ואישנה, הקיצותי, כי השם ישמחני. שרייך, אלי, תודה, זה נשמת.
תודה. בעצם זה מתאר מה שנקרא אמונה. ההסמכריה זה בסוף, זה שאני אמון עליו, משהו מפרט ישר כזה, באמצעים. עליו. יפה מאוד. יש פה באמת סוד מאוד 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 גדול, כי ברגע שאני מתחבר למקום הזה, שהוא בעצם הבסיס של האישיות שלי, אז יש מהפך בתוך החיים שלי. וזה מאוד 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 קשה, המקום הזה, להתחבר לבסיס של האישיות שלי, זה מפחיד. בעצם כדי להגיע למקום הזה שנקרא הכל, הכל הזה, אז הוא, המקום הזה הוא מאוד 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 מפחיד. בגלל שהדיבור הוא מרפד לי את החיים. הכלים של החיים, הדיבור של החיים הוא מרפד לי את החיים. מה? כן. מרסקת את הכל. כן, אז יכול להיות שיש משהו שהוא יכול להתאים, אבל הנקודה היא לבוא מתוך חירות של האישיות שלי. ככל שאני מתרגל את זה יותר, אני בעצם מצליח לזהות איפה האישיות שלי בנוכחות ואיפה היא פשוט לא נמצאת שם. מקומות שהיא לא נמצאת שם, זה עזרה מאוד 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 חמורה בשבילי באופן אישי, שאומר אני מתקדם פה במציאות שנעלמתי דומיה. אני בעצם לא מדבר פה כלום. לא קורה פה בעצם משהו, כי אין פה אותי. אין פה בעצם את מה שאני בא להביא לעולם. בעצם יש לנו בקשה עמוקה מאוד להתחבר מחדש לבסיס של האישיות שלנו. ובא בזוהר שכשאתה מתחבר לבסיס של האישיות, לכל הזה, אז הוא נקרא מוצא פי השם. מוצא פי השם. בעצם הוא הנביאה שממנה יוצא פי השם. המקום שיוצא פי האישיות שלך, הוא ממנו המקום שיוצא האלוקות שבך. זה מקום מאוד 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 עמוק, זה נקרא מוצא פי השם. זה המקור, אני מתחבר למקור של האישיות שלי. זה מאוד מאוד בסיסי, אבל אנחנו פוגשים את זה בכל מיני מצבים. אנחנו לא בוחרים בעצם ליצור צום על המציאות שלנו. הרבה פעמים זה דבר שהוא יכול לקרות בלי בחירה. אני בעצם הייתי רגיל להיות מאוד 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 אקטיבי בהמון תחומים. פתאום אני קולט שאין לי את האפשרות להיות אקטיבי עכשיו. אני מנסה להילחם בזה, אני קורא לזה בכל נשמות. אבל בעצם יהיה שם איזה תהליך עמוק שמגדיל משהו עמוק בפנים, איזה קול חזק. עוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים, קול ססון וקול שמחה. כל חתן וכל קלה, בעצם כל הקולות האלה הם בעצם קולות של חיבור מחדש. חיבור בין אדם וחווה, חיבור בין קול ודיבור. בשיר השירים הוא אומר, הוא מתברך נווה. המדבר שלך נווה. מה זה מתברך נווה? בזוהר הוא מפרש את זה. מתברך זה הקול שלך שהוא מנהיג את הדיבור. מתברך, הוא מנהיג את הדיבור שלך. הוא אומר, זה כל כך יפה. זה כל כך יפה לראות בן אדם שהאישיות שלו מנהיגה את החיים שלו. זה נקרא בן אדם יפה. פלא גדול. זה פלא גדול. החוויה שלנו של כיעור ושל חוסר יופי היא בעצם תלויה בבסיס של האישיות שלנו. כמה אני מעיז להביא את האישיות שלי שהיא בעצם תוביל את החיים שלי. וכמה אני מפחד מזה פחד מוות ולא מעיז לתת לה לדבר אפילו. כשאני לא מעיז לתת לה לדבר, אני הולך על הבטוח. אבל עם הבטוח הזה קורה משהו בעצם בלתי נמנע, שאני הולך על הצעד המת. אני לא חי. אני לא חי, אבל אני בטוח. אבל בעצם קורה משהו שהוא נורא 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 כואב, שלא מאפשר לי בעצם לפעול. יש לנו בקשה גדולה להתחבר לבסיס האישיות שלנו בחזרה, לקבל את הנהגת החיים שלנו בחזרה, להתחבר לקול הפנימי הזה שנקרא קול השופר, הולך וחזק מאוד, שהוא נמצא בשער החמישים שנקרא מי. היום אנחנו במה, יפה, כל הכבוד לך. היום אנחנו ביום 45 ימים לעומר, שזה גימטריה מה? פלא גדול.
עוד 5 ימים אנחנו נגיע ליום עמי. נכון. יש לנו תפילה גדולה להחזיר את הנהגת החיים שלנו לידיים שלנו. לספר. אמן. אמן. ממש כך. נספר איזה מעשה קצר מהבן איש חי, שהוא מעשה טרגי, שאני אספר אותו פעם בכמה זמן. מעשה לא פשוט. מסופר על איזה עשיר אחד שיום אחד הלך בדרך עם הרחב על הסוס שלו, והיה לו סק של זהובים, והוא רוכב, והוא רואה שם בפרשת דרכים איזה בן אדם עני, בלי רגליים ובלי ידיים, והוא, העני הזה צועק, סליחה, עם רגליים, סליחה, בלי רגליים ועם ידיים. כן, לא היה לו רגליים, אבל היו לו ידיים, והוא צועק צדקה, צדקה, והעשיר, הוא אומר לו צדקה, מה, בן אדם מסכן, אין לו רגליים, ואני נותן לו איזה מטבע של זהב. הוא תופס את המטבע של הזהב, מתקרב אל הגלימה של העשיר ומנשק לו אותה, אומר לו, אתה איש טוב, אתה איש טוב, אתה איש טוב. הוא אומר, תקשיב, אני צריך להגיע לעיירה הזאת שהיא רחוקה כמה קילומטרים, תוכל לעזור לי? הוא אומר לו, בטח. יורד העשיר מהסוס, מרים את העני, שם אותו בקדמת הסוס, נותן לו את המושכות ויושב מאחוריו, אומר לו, בוא ניסע. והם רוכבים ורוכבים ורוכבים, מגיעים עד העיר וכל הדרך, העני הזה אומר לו, אתה איש טוב, אתה איש טוב, אתה איש טוב, אין דברים כמוך, אתה בן אדם פלא, איזה בן אדם, לא ראיתי אף פעם. הם מגיעים ככה לעיירה, לכיכר העיר, כשהם מגיעים, הוא מפסיק להגיד לו, אתה איש טוב, ומפסיק לדבר איתו, מגיעים לכיכר העיר, אומר לו, העני, טוב, הבאתי אותך לאיפה שאתה צריך, אתה יכול לרדת. אומר לו, מה, אתה צוחק עליי? אז העני מסובב את הראש אל האנשים, אומר להם, אנשים יקרים, הרשע הזה, לא מספיק, אין לי רגליים, אין לי, ואני אני, עכשיו הוא לקח לי גם את הסוס שלי, תעזרו לי רחמנים, בני רחמנים, אנשים רואים שם את הסיטואציה, רואים בן אדם בלי רגליים, רואים איזה בן אדם עשיר, בטוח שהעשיר הוא לא טוב, והמסכן הזה הוא הטוב, התחילו להרביץ לעשיר הזה, דחפו אותו, אמרו לו, אתה לא מתבייש, איזה מין בן אדם אתה, והוא מסכן, איזה נחס של יום קרה לו, אומר להם, טוב, תקשיבו, אני רוצה ללכת לבית דין, מה שהשופט יגיד, אנחנו נעשה. הלכו אל השופט, השופט שמע את הסיפור, ותוך כמה רגעים הוא הבין שאני הוא שקרן מאוד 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 רציני. אמר לו להשאיר, תקשיב, ברור שאתה דובר אמת, ושהקבצן הזה חסר רגליים הוא משקר, אבל הדין איתו, והסוס שייך לו. אומר לו, מה? אומר לו, ברגע שאתה החלטת לתת לו את המושכות, נתת לו את הסוס, פלא גדול. נתת לו את ההנהגה, כן. אומר הבן איש חי, פלא גדול. אומר, יש הבדל ענק בין לתת משהו לבין לתת את המקום שלך. פלא גדול. אתה רואה בן אדם, אתה רוצה לשמח אותו. זה מדהים, לשמח זה דבר, מה זה מדהים? אל תוותר על המקום שלך. לא בגלל שמלחמת אגו, אלא בגלל שאם ויתרת על המקום שלך, ויתרת על האישיות שלך, על המרכז שלך, אין לך באמת מה לתת. אתה לא נותן, לא עושה חסד, לא לו ולא לך. כל העולם רוצה שאת תהי את. כל העולם רוצה שאתה תהי אתה. כל העולם. כל העולם. כל המלאכים, כל האנשים, אחים שלך, אחיות שלך, ההורים שלך, ההורים שלך. כל הבריאות האלה שמסתובבים רק מייחלים לדבר הזה. במעמד הר סיני אנחנו עומדים כולנו ביחד חשופים, בלי מילים, רק עם קולות. לפני שיוצאת מילה אחת ודיבור אחד ודיבר אחד, ואנחנו רואים שאין קול שמכחיש את חברו. שברגע שאני אביא את עצמי, זה באמת לא הולך לפגוע באף אחד אחר. זה רק הולך לעשות חסד. איתך ועם כל העולם.
ליבי בוקע. זה מרח כמיים מסתחרר באחור על כנפיים אשר פשר שר ליבי מתאר נפשי בצליל בצבע שירתה שלי מהטבע שר מבי בסמוק שר מבי בדמע מתאר נפשי בצליל בצבע מתאר נפשי, בצליל בצבע
מגיע.